דקה של מזגן, פרק 6. 5 שאלות שאתם חייבים לשאול בעל מקצוע לפני שאתם מזמינים ניקוי מזגנים. שאלה מספר 1. איזה חלקים אתה מפרק במזגן? שאלה מספר 2. האם אתה מנקה את כל מערכת הניקוז של המזגן? שאלה מספר 3. כמה זמן לוקח בערך ניקוי של מזגן אחד? שאלה מספר 4. האם אתה מבצע בדיקת תקינות למזגן בסוף הניקוי? ושאלה מספר 5. האם יש אחריות מלאה על כל העבודה? רוצים לדעת למה כל השאלות האלה חשובות? תרשמו לי בתגובות את המילה מזגן ואשלח לכם את ההסבר המלא. תשמרו את הסרטון הזה ליום שתצטרכו ניקוי מזגנים בבית שלכם. ניפגש בסרטון הבא.